אהלן, ודודי קצת נמאס לעשות סרטי עם הסופר, אני אראה לכם את המקום היפה שאנחנו נמצאים בו, קוראים לו פונטה דה לינקה, זה בית מלון שמורכב על מחסות טבעיים וגשר, בואו אחריי ותראו כמה דברים. דוגמה למעין אמבטיה חמה שבטעם בואו תראו משהו ממש יפה. פה יש ממש ג'קוזי, אני קוראה ששומעים ממש ג'קוזי במדרגות שמובילות אליו, וזהו, יש פה עוד הרבה דברים.